פרק כ"ח. כי יש לה כסף מוצא, ומקום לזהב יזוקו. ברזל מעפר יוקח, ואבן יצוק נחושה. קץ שם לחושך, ולכל תכלית הוא חוקר. אבן אופל וצלמוות. פרץ נחל מעינגר, הנשכחים מני רגל, דלו מאנוש נעו. ארץ ממנה יצא לחם, ותחתיה נהפך כמו אש. מקום ספיר אבניה, ועפרות זהב לו, נתיב לו ידעו עית, ולא שזפתו עין איה. לא הדריכוהו בני שחץ, לא עדה עליו שחל. בחלמיש שלח ידו, הפך משורש הרים, בצורות יאורים בקע, וכל יקר ראתה עינו. מבכי נהרות חיבש, ותעלומה יוציא אור. והחוכמה מאין תמצא, ואיזה מקום בינה? לא ידע אנוש ערכה, ולא תמצא בארץ החיים. תהום אמר לא ויהי, וים אמר אין עמדי. לא יותם סגור תחתיה, ולא יישקל כסף מחירה. לא תסולה בכתם אופיר, בשוהם יקר וספיר. לא יערכנה זהב וזכוכית, ותמורתה כלי פז. רמות וגביש לא ייזכר, ומשך חוכמה מפנינים. לא יערכנה פתדת כוש, בכתם טהור לא תסולה. והחוכמה מאין תבוא, ואיזה מקום בינה? ונעלמה מעיני כל חי, ומעוף השמיים נסתרה. אבדון ומוות אמרו, באוזנינו שמענו שמעה. אלוהים הבין דרכה, והוא ידע את מקומה. כי הוא לקצות הארץ יביט, תחת כל השמיים יראה. לעשות לרוח משקל, ומים תיקן במידה, בעשותו למטר חוק, ודרך לחזיז קולות. אז ראה ויספרה, הכינה וגם חקרה, ויאמר לאדם, הן יראת אדוני היא חוכמה, וסור מרע בינה.